לכם. נראה לי את זה בשישי בטלפון שלו, בקושי ראו משהו, פה זה ממש... כן. כן. זה מזל שנפלתי על אנשים נחמדים. הוא חשב שהוא יצא בזול עכשיו, הוא יבין שטבעתי אותו, הוא לא הבין מאיפה אני אבוא לו. לא, הוא יצא מפה, רועי סיפר שיום חמישי או רביעי הוא לקח דברים ופשוט יצא מהחנות עד שרועי אמר לו כאילו, לאן? שכחתי, את מכירה את האלה? שכחתי שזה. חולרות של אנשים. הנה, כן, יופי. אני נמצאת ואני צועקת עליו. הוא אומר לי, תגידי תודה שלא הרגת אותי. לא, אני מטומטמת, תראי, אני יוצאת לכיוון השני בכלל, ולא מסתכלת על הצד הזה. זה לא מטומטמת, זה בלחץ גם בעצמך. כן, זה מה שהיה לי. איזה כיף שמצאתי את האוטו. וחצית ובטח איזה פקק היה. כן. עד שהספרית הזאת יצאה ואמרה לי, תסעי קצת, כי לא ידענו איך להשתחרר מהאוטו בכלל.